בסדר, מה כן, שלומכם? שיהיה בהצלחה. קבלו את אלכסנדרה סולימסקי. יונתן הקטן! רץ בבוקר על הגן, הוא טיפס אל העץ. אפרוחים הוא חיפש? אוי ואבוי לו לשובב. חור גדול במכנסיו. אוקיי, עכשיו, רגע. שיר נוסף? עכשיו נעבור לקטע חדש? הוא פגע באמא. לא יודעת מה לעשות. את ליבו הפתיע. הוא עשה לי רק בושות. הוא פגע באמא. לא ידעתי מה לעשות. כי איתו רציתי הכל לנסות. אלכסנדרה, כל הכבוד, אלכסנדרה סולימסקי.